שלום חברים, היום אני רוצה להתעסק קצת בבינה המלאכותית הזאת שעוטפת את הטכנולוגיה לאחרונה. האם אנחנו צריכים לחשוש מהבינה המלאכותית שתיקח לנו את העבודה ולא יהיה לנו במה לעבוד, הרובוטים יעשו את כל העבודות ומאיפה יהיה לנו כסף? זה דבר ראשון. ודבר שני, מה לגבי כל הפייק? בינה מלאכותית יכולה היום להחליף את הפרצוף שלך, לדבר בשמך, לעשות קלון, חיקוי לקול שלך, ובעצם אתה כבר לא יכול לדעת היום מה אמיתי ומה לא. אתה רושם בטקסט, תעשה לי וידאו כזה וכזה, הוא עושה לך, אתה כותב לו, תעשה לי תמונה כזאת וכזאת, הוא יוצר לך אותה, ואתה כבר לא יכול לדעת מה אמיתי ומה לא. אז בוא נתייחס לזה מכמה מישורים. אני חושב שאם נפעל נכון, מה הבעיה שרובוטים יעשו את העבודה במקומנו? נגיד אנשים שהם לא בחשיבה טבעית. אני בחשיבה טבעית. ובחשיבה טבעית אני אומר, הטבע הוא שרובוט זה לא אורגניזם, אז בוא נגיד רובוטים לא אמורים להיות בעולם. ועם כל החשיבה הזאת, שזה לא האידיאל שרובוטים יפעלו פה בעולם, או מחשבים, או כל הטכנולוגיה הזאת, איננו טכנולוגיה, כל הדברים האלו, זה לא האידיאל, עדיין יש את שלב הביניים הזה שבו אתה אומר, תשמע, אם כל האנושות תיפטר מהצורך בכסף, כי רובוטים יעשו את העבודה בחינם במקומם, יכול להיות שזה שלב ביניים מעניין, שבעצם פותר אותנו מהצורך לעבוד בשביל להשיג כסף. רובוט יכול לעבוד בחינם כמו שאמרנו, וככה כל האנושות תוכל להשיג אוכל, להשיג בגדים, להשיג תוכנות, להשיג כל דבר, כל שירות, עורך דין, כל דבר היא תוכל להשיג באמצעות רובוטים ומחשבים שיעשו את העבודות האלו, וככה בעצם אף אחד לא יצטרך לעבוד בשביל כסף. אנחנו נהיה חופשיים, זה יהיה חופש כלכלי, רובוטים יוכלו לבנות בניינים, ואז הבניינים הוא בחינם. אז בכורה זה כאילו וואו, אין עניים, לא צריך כסף, זה פותר את הבעיות האלו. מצד שני, אם נסתכל בחשיבה עמוקה, טבעית, ברגע שרובוטים יעשו את התחום של הבנייה, אז יהיה קלות ראש ואנשים יגידו, אוקיי, אז אפשר לעשות בניינים רבי קומות ולהביא עוד נחילים של ילדים לעולם, ובעצם זה יגרום למשבר, משבר אקלים, משבר בגלל כל מיני הרס של משאבי טבע, הרס של עצים וכריתת יערות ואיבוד של משאבים. בעצם זה גורם לבעיות באקלים, זה גורם לכל מיני בעיות שפשוט לא יהיה לנו מה לאכול, ואז כאילו רובוטים יחליפו את האנשים ורובוטים לא צריכים לאכול. בעצם אנשים יגידו, אוקיי, אני מוכן להכניס את הנשמה שלי לתוך מחשב, לתוך רובוט בינה מלאכותית, ולגור בתוך הרובוט הזה במקום בתוך כל מיני רעיונות דפוקים כאלו, שבעצם מי שחושב בזה לעומק, זה פשוט אומר שאתה מוכן למות וללמד רובוט אחר להתנהג כמוך. זה מחשבה ממש אובדנית. אז מצד אחד מחשבים ורובוטים יכולים לפתור את התחום של כסף, אנשים לא יצטרכו כסף בשביל לחיות. מצד שני, צריך לעשות את זה בצורה מבוקרת, להבין שזה לא האידיאל. זאת אומרת, הטבע הוא האידיאל, הביולוגיה צריכה להיות טכנולוגיה. אם יש אפשרות לגרום לדבר דומם להעיר, יש לך גחלילית שהיא מאירה אור כבה ודולק, הגוף של המאיר, יש לך פה אורגניזם שהוא בעצם מייצר אור. אז אני חושב שהכיוון שלנו צריך להיות בכיוון של התפתחות ביולוגית, לא על ידי הנדסה והשחתה והרס ומיצוי וזיקוק של חומרים והרס של המבנה של החומר, אלא על ידי הבנה של יסודות הבריאה. אנחנו רואים שעולם הדומם כמו גשם משפיע על עולם הצומח, עולם הצומח כמו פירות משפיע על עולם החי, ואז עולם החי יכול להשפיע מעגל חוזר לכל העולמות האחרים. אנחנו יכולים להשחית את העולם, להרוס אותו, להפוך אותו לעוין ולחרדות ופחדים ותסכולים וכל הדברים האלה, חוסר משמעות בחיים. ומצד שני, אנחנו יכולים להשפיע טוב, להכיל חיות טרופות בפירות. Say hello to the long-neck avocado, a specialty species of the great green fruit that grows up to 13 inches long and weighs up to 2.5 pounds. Whoa, I hope you're really hungry. להכיל חיות טרופות בפירות, צמח טורף, לשים לו רשת, להכיל אותו בקטניות, שלא ייפלו שם חרקים. אנחנו יכולים בעצם להשפיע באופן חוזר על כל העולם, לבטל את הרצח ואת האכזריות הזאת שאנחנו מתקדמים בלעיתים כיום. אז גם לגבי התחום של פייק, אם יש בינה מלאכותית שיודעת לזהות תמונות, בינה מלאכותית שיודעת לזהות מה אתה עושה במחשב, יכולה להגיד לך, תשמע, הקטע וידאו הזה הוא לא עובדתי,
והקטע הוידאו הזה הוא כן עובדתי. אני עכשיו מצלם דרך מצלמה בפלאפון, אז המחשב על שעוקב אחרי כל מכשיר אלקטרוני, יוכל להגיד לך, תשמע, זה צולם באמת. זה לא צולם באמת, זה צולם, אבל אני אעשה לזה עריכה. אני אעשה לזה, אגיד לך איזה אפקטים, איזה עריכה, איזה שכבות יש. וככה בעצם יהיה אפשר לעקוב אחרי כל התוכן, ולדעת מה עובדתי ומה לא. כי אם בן אדם מצלם לך משהו, אומר לך, ראיתי חייזר, וואו, תגלית, יש חייזרים, יש חוצנים, פתאום אתה תגלה שזה בכלל לא עובדתי, זה סתם עריכה, זה סתם המצאה, זה סתם דמיון, אז זה משנה את כל ההסתכלות שלנו. ואדם יראה לך בת ים, כמו שיראינו פה בערוץ, ופתאום מתבהר לך שזה רק בובה מסיליקון, אז זה משנה את כל התמונה. לכן אני חושב שמחשבים עם בינה מלאכותית יכולים לעקוב, מחשב על יכול לעקוב אחרי כל הנתונים ולתת קטלוג של כל חלק שמופיע בסרטוני וידאו שמפורסמים, ובעצם להגיד לנו מה אמיתי ומה לא, ואז פותרים את הבעיה הזאת, אנחנו יכולים לקבל מידע אמין. ובתור שלב ביניים אני חושב שזה יכול להיות מעולה, כל התחום של בינה מלאכותית, אתה יכול להתייעץ איתו, אתה יכול לקבל מידע מהר יותר, זה כמו לקחת את כל המוחות בעולם ולחבר אותם ביחד למשהו ענק שמתחשב בכולם, בכל הרעיונות. באדם שיש לו חשיבה פגומה, הוא יודע להוכיח שהיא פגומה למרות שהוא מחובר אליו. זאת אומרת, בן אדם מפרסם סרטונים בערוץ של, בוא נגיד, אתאיזם או דת או כל מיני דברים כאלו, הבינה מלאכותית מחוברת לסרטונים האלו, היא יודעת מה נאמר שם, היא יודעת להוכיח כל סרטון מה נכון, מה לא נכון, היא מקבלת רעיונות, ובעצם אנחנו יכולים להגיע פה למצב של למידה מהירה. אם אני מגלה דרך לייצר חשמל בלי להשקיע אנרגיה, ואני אפרסם את זה, אנחנו נוכל להגיע למצב שאנחנו לא משחיתים את הטבע בשביל לייצר חשמל, שזה כבר התקדמות מדהימה. היום התחום של חשמל כרוך בלהרוס ולהשחית חומרים, ואנחנו יכולים להגיע למצב שלא נצטרך את זה. אז כל תגלית מדעית כזאת, תראו לכם שנצליח לגרום לאדמה להתרבות, כמו שמצליחים לגרום לנחושת להתרבות, מראים לך איך קורוזיה של נחושת שנמצאת באופרה של נחושת, זה בעצם, תגיד, כמו חלודה של נחושת, זה שריות של נחושת, הם ממיסים את זה בנוזל, שמים מתכת בפנים וגורמים לנחושת להתרבות. אם אנחנו נראה כל מיני תופעות כאלו, זה יפתח לנו את כל ההתפתחות הטבעית, יכולה להיות הרבה יותר מהירה. אז זהו, זה הסיכום שלי פחות או יותר לכל התחום הזה של טכנולוגיה, שהיא לא האידיאל, אבל בינתיים היא יכולה להיות מועילה, במיוחד התחום של בינה מלאכותית, אם היא תפעל נכון, ולא תיתן לנו מידע פיקציה ודמיוני שהוא לא אמיתי, אתה שואל אותו, תן לי מקור, והוא ממציא לך מקורות, אתה מחפש אותם והם לא נמצאים. אני שואל אותך למקור, תראה לי סרטון וידאו עם תגיות שהכל שם עובדתי והכל אמיתי, או תיאוריות, או כל מיני דברים כאלו שבהם אין בעיה שאפילו מחשב יעלה תיאוריה. אין לי בעיה שמחשב ימציא תיאוריה, כל עוד שהיא הגיונית וכל עוד שהיא פועלת לפי כל כללי הלוגיקה. אז זהו חברים, עד כאן להיום, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.